בוקר טוב לכולם, אנחנו מגיעים היום לפגישה שהיא פרידה. אנחנו בעצם מסיימים היום מסע של שבועיים באי המטמון של זכריה השני. היינו על ספינה שטלטלה אותנו במים סוערים, בנופים שונים ואפילו משונים, והיום אני רוצה להקדיש את המפגש האחרון הזה בעצם להסתכלות אל מעבר לאופק של זכריה השני, מה קורה לזכריה השני או לנבואות האנונימיות שאנחנו קוראים להן במחקר בשם זכריה השני, כשאנחנו בעצם יוצאים מן הערפילים של תקופת המקרא אל תוך האור הבהיר יותר של ימי הבית השני. אבל אי אפשר בלי להסתכל אחורה ולראות את המגוון הגדול מאוד של נבואות שאנחנו ראינו בתוך חטיבת פרקים לא גדולה, חמישה פרקים בסך הכל, ראינו מבחר, מנעד, מבחר ומנעד רחב מאוד של נבואות מזמנים שונים, באופן הייתי אומר אפילו קיצוני. הנבואה הראשונה היא נבואה שבכלל מסתכלת על הגויים, על גויים ספציפיים, על אומות עולם ספציפיות, והיא כנראה משקפת את המציאות הפוליטית של המאה השמינית לפני הספירה, זאת אומרת השלב המוקדם ביותר בתולדות נבואת הכתב שבידינו. בעוד הנבואה האחרונה, נבואת יום אדוני בפרק י"ד, בוודאי לא יכולה, יכולה הייתה להתחבר לפני תקופת שיבת ציון. עמוק בתוך המאה החמישית לפני הספירה לכל המוקדם. ובין לבין ראינו סדרה ארוכה של נבואות שזמנן מעורפל יותר או פחות, לפעמים העלינו השערה, לפעמים נאלצנו להסתפק בהודעה שאין לנו דרך לדעת בדיוק מתי נכתבו, אבל גם ראינו שמעבר לשאלת התיארוך וההקשר ההיסטורי, גם האופי הספרותי של הנבואות הללו היה מאוד מאוד שונה, זו מזו ראינו שיר מזוקק כמו היחידה של בראש פרק י"א, החורבן לאדירים, ולעומת זאת דרמה סיפורית כמו נבואת הרועים על שני חלקיה, עולם מגוון ביותר. הערפל לא סר ממנו, מן העולם הזה, אבל אני מקווה שהצלחנו לראות שוב מחדש באור הענן סדרה של נבואות שכמעט לא זוכות לשום תשומת לב בוודאי לא בציבור הרחב, ואפילו במחקר הן מוזנחות מאוד, ולא בצדק. יש כאן כמה מפניני הספרות המקראית. כפי שאמרתי, אני רוצה לראות כיצד הנבואות, במפגש הזה, כיצד הנבואות הללו התקבלו בימי הבית השני, ולצורך זה אנחנו נסתכל על שני מקרי מבחן. יש כמובן מקרים רבים, ומה שאני מציג לכם זה לא תמונה כללית, אלא רק מבט לתוך שתי פינות, או שלוש פינות, של מה שקורה בעולם. המגוון מאוד גם כן של ספרות הבית השני. אני מזכיר לכולנו שתקופת הבית השני מבחינה היסטורית ארוכה יותר מתקופת הבית הראשון ומשתרעת על פני מאות שנים מאז סוף המאה השישית לפני הספירה ועד קרוב לסוף המאה הראשונה לספירה, כן? אז אנחנו נמצאים באמת בפרק זמן אדיר, אבל אנחנו נתרכז בעיקר בחלק השני של התקופה הזאת, התקופה ההלניסטית-טרומית. כן, שבעצם אפשר לומר מן המאה השלישית או אפילו השנייה לפני הספירה עד לימי החורבן וקצת מבט אחד אחרון אל מעבר לזה. והמקרה שאני רוצה להסתכל עליו הוא שימוש וציטוט בנבואת הרועים על שני חלקיה. תופעה מעניינת מאוד, לא רק ציטוט מבודד של פסוק מכאן או פסוק מכאן אלא קישור מפורש בין שני החלקים הללו בדילוג על נבואת יום אדוני שמפרידה ביניהם. והתופעה הזאת נמצאת בחיבור שנקרא בשם ברית דמשק, או ספר ברית דמשק, חיבור שהייתי אומר, מידת ההיכרות של הציבור הרחב איתו משולה רק למידת ההיכרות עם זכריה השני בעצמו, כן? חיבור שכמעט איש איננו מכיר מחוץ לחוגי המחקר, והוא חיבור מעניין ביותר מימי הבית השני, שמשקף את עולמה הרוחני, של קבוצה כיתתית שקשורה הדוקות לקבוצה שגם ישבה בקומראן, כן, באתר קומראן, ושאחראית לפחות לאיסוף של המגילות הרבות שהתגלו שם, שזה תחום מחקר אחר שלי, שלא ניכנס אליו כרגע, אבל כן נציץ בספר ברית דמשק. מה שצריך לומר זה שספר ברית דמשק, המחקר של ספר ברית דמשק, החל למעשה כ-50 שנה, אם תרצו חצי מאה, לפני שהמגילות בכלל התגלו. וזה בזכות העובדה ששני עותקים מאוד מאוחרים של הספר הזה התגלו בגניזת קהיר. אלו שני עותקים מימי הביניים, המאות ה-11-12. אנחנו מסתכלים על קטע מתוך כתב היד השני, שידוע במחקר בשם כתב יד ב' או כתב יד בי. שני כתבי היד הללו נמצאים היום בספריית האוניברסיטה בקיימברידג'. ומשם לקחתי את הצילום הזה, ואנחנו נתחיל לקרוא את הקטע ‫שמילותיו הפותחות הן וכל המואסים. בברית. וכדי להקל קצת על הקריאה ועל ההבנה, אנחנו נעבור אה, לתעתיק שגם מסודר בהתאם לשורות ולמשפטים. בואו נקרא ונראה מה קורה כאן. וכל המואסים במצוות ובחוקים להשיב גמול רשעים עליהם בפקוד אל את הארץ, בבוא הדבר אשר כתוב ביד זכריה הנביא. חרב אורי על רועי ועל גבר אמיתי, נאום אל. הח את הרועה ותפוצנה הצאן, והשיבותי ידי על הצוערים. והשומרים אותו הם עניי הצאן. אלה ימלטו בקץ הפקודה, והנשארים ימסרו לחרב בבוא משיח אהרון וישראל, כאשר היה בקץ פקודת הראשון, אשר אמר ביד יחזקאל להתוות התו על מצחות נאנחים. ‫ונאנקים, והנשארים הוסגרו לחרב, נוקמת, נקם ברית. אם כן, טקסט לא קל לעיכול ולהבנה, אבל בואו נפרק אותו למרכיביו ונבין בעצם מה קורה כאן. צריך להתחיל מהבנת המסגרת, מה בעצם קורה, מה מספר לנו קולו של הדובר בקטע הזה. הקטע הזה, כמו ספר ברית דמשק בכלל, עוסק בזהות הרוחנית ובהיסטוריה. של הקבוצה הכיתתית שהוא מתאר, קבוצה ששייכת לזרם רוחני מתבדל בתקופה ההלניסטית רומית, ויש מחלוקת גדולה במחקר מי היא בדיוק התנועה הזאת, מהו הזרם הרוחני שיש לזהות אותו. עם הקבוצה הזאת. חוקרים רבים סבורים שמדובר באיסיים, לא ויש ויכוח על זה כמובן, אבל זה לא משנה לנו. מה שמשנה לנו זה תודעת ההתבדלות החריפה מאוד שמפעמת בכל החיבור הזה. בעצם מדובר בקבוצה קטנה. הדובר, המחבר של ספר ברית המשק, מדבר בשם קבוצה מאוד קטנה שמרגישה נרדפת. הם משוכנעים שהם היחידים שהם צדיקים, הם היחידים שמקיימים את מצוות התורה כפי שראוי לקיים אותן. ואילו כל שאר ישראל הם חטאים, הם רשעים, הם מנסים רק אה, אה, להסיט אותנו, בני הכת, מקיום המצוות בדרך הראויה, ולכן הם יזכו לעונש כבד וחמור, ואילו אנחנו, חברי הכת, נשגשג, אבל אה, זה לא יקרה מיד, במציאות דווקא אנחנו מעטים, אנחנו נרדפים, אנחנו צריכים להתאזר בסבלנות ולחכות לאחרית הימים, כדי שאז סוף סוף אלוהים... ייתן את הגמול הראוי לרשעים מצד אחד ולנו לצדיקים מצד אחר. כן, זה בעצם המיינדסט, אם תרצו, כן, תפיסת העולם שמובילה את ספר ברית דמשק, וזה ברור מאוד כבר מן השורות הפותחות, מן המסגרת של כל הפסקה הזאת, היא בעצם מעמידה אלה כנגד אלה, את המואסים במצוות ובחוקים, אלה הם הרשעים שהאל, כאשר יפקוד את הארץ, ישיב את גמולם עליהם, זאת אומרת יעניש אותם. וכנגדם נמצאים אלה אשר שומרים את המצוות שהם בעצם משולים לעניי הצאן שמדבר עליהם אה, זכריה השני שלנו, כן? זאת אומרת, הם אה, חלק מן העם, הם חלק מן הצאן אבל הם העניים שבעם. זאת אומרת, הקבוצה הקטנה, המדוכאת, הנרדפת אם תרצו, אבל למרות מצבה החומרי הקשה, זו הקבוצה ששומרת את מצוות אדוני. והם ורק הם ימלטו בקץ הפקודה, כן? כאשר האל יפקוד את הארץ הוא יעניש את הרשעים, אבל השומרים את מצוותיו ימלטו מן הגורל האכזרי הזה, ועוד כל הנותרים יימסרו לחרב ובעצם יהרגו אה, במלחמה האסכתולוגית שתקרה. זה העיקרון הכללי, אבל כדי בעצם לה, לה, להסמיך את התחזית הזאת לעתיד האסכתולוגי, הדובר בספר ברית דמשק נשען על ציטוטים. הוא אומר במפורש... אני לא אומר את זה מסמכותי, אלא אני בעצם כאן מסתמך על מה שנאמר בספרי הנבואה עצמם. והוא מביא שתי ראיות, שני ציטוטים, האחת מספר זכריה והשנייה מספר יחזקאל, כן? ושימו לב שלפי העדות הזאת, זכריה השני הוא כבר חלק מספר זכריה. זאת אומרת, הוא כמובן לא יודע על הקונסטרוקט התיאורטי שאנחנו קוראים לו זכריה השני, מבחינתו מדובר ברצף אחד ‫מנבואות euh, זכריה בן ברכיה בן עידו, ומבחינתו כל הפרקים הללו, ט' עד י"ד, הם חלק בלתי נפרד מדברי זכריה הנביא, אבל הוא משתמש בנוסחאות ציטוט מפורשות שמכוונות אותנו, אם תרצו, כמעט הערות שוליים לפני שהפטנט הזה הומצא. ולאחר מכן הוא מביא ציטוט, ציטוטים מדויקים euh, ומפורשים. שאנחנו מיד נסתכל עליהם, אנחנו לא כל כך נסתכל על הציטוט מספר יחזקאל, זאת פרשה בפני עצמה שאפשר להקדיש לה אה, מפגש שלם בפני עצמו, לא רק על הציטוט הזה אלא על כל מה שקורה בספר יחזקאל ובתוך אה, ספר אה, ברית דמשק, אבל כן כדאי לראות אה, את ההבדלים הדקים, המאלפים, שיש בין הציטוט הזה ובין הרמיזות לזכריה השני בספר ברית דמשק וקל לראות את זה אם מעמידים את הדברים בטבלה בזה טור כנגד טור, נוסח המסורה, הנוסח המקובל בידינו מול הציטוט בספר ברית דמשק ואתם רואים שלמעשה הציטוט הוא מדויק למדי, כן? יוצא מכלל זה רק הביטוי נאום אדוני צבאות שמתחלף בספר ברית דמשק בביטוי נאום אל וזה מחמת חסידותם הרבה של חברי הכת שנמנעו בכל מחיר מלהגות את השם המפורש ולא רק מלהגות אותו אלא אפילו מלכתוב אותו ומלהזכיר אותו, כן? אנחנו רואים שהטאבו הזה על הגיית השם המפורש הוא טאבו קדום ביותר שכבר חוזר לימי הבית השני והם פשוט נמנעים מכתיבת אדוני וגם מכתיבת צבאות ובכלל מכל כתיבה של שם פרטי של האל ומחליפים את זה במילה הכללית יותר אל אז הציטוט הוא ציטוט מדויק, הם מביאים את הטקסט המקראי בדיוק לפי הנוסח שמוכר גם לנו, ובאופן מעניין עם זאת, כאשר בהמשך הפסקה הזאת הם רומזים שוב לנבואת הרועים, הם מביאים את זה בשינוי קל, כן? כנגד הלשון של זכריה יא פסוק 11, ‫וידעו חן עניי הצאן השומרים אותי, כן? האל מדבר שם בגוף ראשון. כאשר הדובר של ברית דמשק מצטט את ה... או רומז לפסוק הזה, הוא אומר, השומרים אותו, בגוף שלישי, הם עניי הצון. ושני דברים מאלפים כדאי לשים לב. קודם כל, אתם זוכרים שהביטוי עניי הצון הוא ביטוי שאנחנו התקשינו בו בקריאה הרצופה, ושקלנו את האפשרות שאולי יש לקבל את גרסת תרגום השבעים כאן, שגורסת את כנעני הצון, אבל אתם רואים שמחבר ספר ברית דמשק שוב מכיר דווקא את הנוסח שבידינו. כן? והוא מצטט אותו ומסתמך עליו. אתם גם רואים שהוא אה, מאותת לנו באמצעי סגנוני מבוהק על כך שכאן הוא לא מצטט במפורש של רומז, רומז בלבד, וזה בהיפוך סדר הרכיבים של הציטוט. זו תופעה סגנונית שנקראת במחקר בשם חוק זיידל, כן? על שם החוקר שדן בה בהרחבה, במחקר העברי לפחות, והיא אומרת שכאשר רומזים לקטע כתוב, או למסורת ידועה, בעצם מצטטים אותה, אבל בהיפוך סדר רכיביה. אם כן, לא עניי הצאן והשומרים, אלא השומרים ואחר כך עניי הצאן. אבל אולי הפרט המעניין ביותר ‫מגובת המבט של חקר זכריה השני, זה כמובן העובדה שהציטוט והרמיזה שלאחריו קושרים בין שני החלקים של נבואת הרועים, שכרגע נמצאת מופרדת באמצעות נבואת יום אדוני. והיא כנראה גם הייתה מופרדת בפני המחבר הזה, כי אחרת אולי הוא היה מצטט ברצף, כן? אבל הוא לא ציטט ברצף, אלא ציטט במפורש, ואחר כך עבר לרמיזה, אבל הוא ראה את הקשר הפנימי בין שני החלקים הללו, ובעצם התייחס אליהם כאל אה, מקשה אחת. אה, זאת אה, עובדה ראויה לציון, שרומזת על כך שאולי עוד הייתה מסורת איתנה וחיה, אה, על כך שמדובר בעצם בחטיבה אה, נבואי אחת, גם אם מופרדה אה, בפועל. אז אם אנחנו חוזרים עכשיו אל היחידה השלמה, ואנחנו מבינים את היחס בין המסגרת האידיאולוגית, כן? שבעצם מדברת על ההפרדה הדיכוטומית בין טובים ורעים ובין העונש שמיועד לרשעים לבין הגמול שמיועד לצדיקים, אנחנו עכשיו גם מצד אחד, כן? ומצד שני הציטוטים, אנחנו יכולים לראות שבעצם יש התאמה כמעט של אחד לאחד בין כל רכיב של המסגרת. לרכיב מסוים בציטוט. למעשה, מה שעושה כאן ‫בעל ברית דמשק, הוא מפרש את הפסוק המצוטט מזכריה השני, ומכיל אותו על המציאות שהוא צופה שתקרה בעתיד, בעתיד הקרוב, לא בעתיד הרחוק. אין לו סבלנות לחכות לראות שהרשעים יקבלו את עונשם, והוא בין שאר הצדיקים, יקבל את הגמול. הוא אומר, זה יקרה בעתיד, אבל אני מקווה שזה יקרה בעתיד הקרוב. כן? מה שיקרה כאשר האל יפקוד את הארץ אינו אלא מימוש הדבר אשר כתוב ביד זכריה הנביא, שהרי נאמר עליו נאום אל. כן? הביטוי להשיב גמול רשעים עליהם בלי ספק מעוגן בלשון הנביא והשיבותי ידי על הצוערים. אם כן, הצוערים הם הרשעים והשבת היד של האל אינה אלא השבת הגמול הראוי להם, להם, סליחה. ומה שתיאור הגמול עצמו, שחרב, הנביא אומר בשם האל, חרב אורי על רועי, כן? זה בעצם תיאור של מסירת הנשארים, כן, כל הרשעים הנשארים, לידי החרב. הנשארים יימסרו לחרב, ‫והאגד הזה כל כך חשוב לו, שהוא חוזר עוד פעם ואומר, והנשארים הוסגרו לחרב. ואולי לא הבנו, אבל זו החרב שנוקמת. את נקם הברית, הברית אשר הופרה, כן? ‫והמילים ותפוצנה הצון, וכל הדימוי של העם של הצון ‫אשר מתפזר ברחבי הארץ והערים אה, בהיעדר רועה, אומר לנו בעל ברית המשק, מדובר בעצם לא רק בהתפזרות העם בהיעדר רועה, אלא להפך, בהינצלות של הצון מפני הגמול הרע שמיועד לרשעים. אם השומרים אותו הם עניי הצון, כן, העניים שבקרב הצון, אז תפוצת הצון אינה אלא הימלטותם בקץ הפקודה. ואתם רואים איך כל רכיב בתוך הציטוט הזה זוכה לפירוש מחודש, הרבה פעמים פירוש שלוקח אותו הרחק מן המשמעות המקורית שלו, אבל כמעט כל רכיב במסגרת האידיאולוגית מעוגן בצורה זו או אחרת בתוך לשון הכתוב. ואפילו המילים ועל גבר אמיתי, כנראה נפשרות ומתבהרות באמירה בבוא משיח אהרון וישראל, כן? למי אלוהים יכול לקרוא בשם גבר אמיתי, אם לא למשיח שיגיע מבית אהרון ומבית ישראל, ובימיו יקרה כל הדבר הגדול הזה. אם כן, אנחנו רואים שבעצם נבואת הרועים זוכה, זוכה כאן בספר ברית דמשק לפירוש מיוחד במינו, פירוש כיתתי. פירוש שמשאיר את התרחשות המאורעות שמתוארים לנו בנבואה במסגרת העתיד, אבל הוא הופך את זה לעתיד יותר קונקרטי, יותר רלוונטי לבני הקבוצה הכיתתית שהספר הזה מדבר בשמה. מדובר בעתיד, מבחינתם, בעתיד הקרוב ובעתידם לא רק של בני הכת עצמה, אלא גם של האויבים שלהם, שהם בגדול כל השאר, כן? אז אנחנו רואים שהנבואה עוברת איזשהו סוג של אקטואליזציה, במידה מסוימת לפחות, לעתיד הקרוב של הכת הזאת שחיה ופועלת במאה כנראה השנייה הראשונה לפני הספירה, בתקופה כאמור, ‫ההלניסטית טרומית. אני עובר לדוגמה שהיא לכאורה אחרת, אבל כפי שתראו מיד, היא בעצם הולכת בקו דומה ורק מעצימה אותו. והפעם נסתכל בנבואת הישועה לירושלים בפרק ט', ולמעשה אני רוצה להסתכל בקטע שכבר רמזתי אליו באחד המפגשים הקודמים, מכיוון שהנבואה הזאת מצוטטת בברית החדשה, בבשורה לפי מתי בפרק כא', ואני מתייחס במפגש הזה לברית החדשה כעל עוד חיבור שבעצם במידה רבה משקף, או אוסף של חיבורים, שבמידה רבה משקפים את עולמה הרוחני של יהדות הבית השני. כן? אני מזכיר לכולנו שהנצרות בעצם צומחת בראשיתה כתנועה משיחית בתוך העולם היהודי של סוף ימי הבית השני. ישו בעצמו חי ומת בתוך ימי הבית, לפני ימי החורבן, ואף על פי שספרי הברית החדשה ברובם נכתבים לאחר חורבן הבית, עדיין הם משקפים את העולם הרוחני של היוצרים שנולדו לפני החורבן. ואנחנו נראה את הדבר הזה כאן מיד, מכיוון שבתוך הפסקה הזאת, מפרק כא אנחנו רואים כיצד התופעה הזאת של אקטואליזציה של דברי הנביאים היא אקטואליזציה שמתעצמת עוד יותר. אותו קו, אבל אם תרצו על סטרואידים, כן? <coughs> סליחה, בואו נקרא את הקטע ונראה איך הוא מתנהל. ויהי כאשר קרבו לירושלים ויבואו בית פגי אל הר הזיתים וישלח ישוע שניים מן התלמידים ויאמר עליהם לכו אל הכפר אשר ממולכם, שם תמצאו אתון אסורה ועיר עימה, התירו אותם והביאו אליי. וכי יאמר איש עליכם דבר, ואמרתם האדון צריך להם, ומיד ישלכם. וכל זאת הייתה למלות מה שנאמר ביד הנביא לאמור, אמרו לבת ציון הנה מלכך יבוא לך, עני ורוכב על חמור, ועל עיר בן אתונות. וילכו התלמידים ויעשו כאשר ציווה אותם ישוע. ויביאו את האתון ואת העיר וישימו עליהם את בגדיהם וישיבוהו עליהם. ורוב ההמון פרסו את בגדיהם על הדרך ואחרים כרתו סעיפי עצים וישתחום על הדרך. והמון העם ההולכים לפניו ואחריו קראו לאמור הושנה לבן דוד ברוך הבא בשם אדוני הושנה במרומם. ויהי בבואו ירושלים ותהום כל העיר ויאמרו מי זה ויאמרו המון העם זהו הנביא ישוע מנצרת אשר מנצרת סליחה אשר בגליל. אם כן אנחנו רואים כאן אפיזודה שמתארת את כניסתו של ישוע לירושלים והכניסה בעצם עוברת הייתי אומר קוריאוגרפיה מאוד קפדנית מכיוון שכאשר הם מתקרבים לירושלים ישוע בעצם מצווה על תלמידיו לארגן אביזרים, כן? חמור, ו... סליחה, אתון ועיר, והוא נכנס כאשר הוא רכוב על שניהם דווקא. והכניסה הזאת, המאוד מיוחדת, הרכיבה המקבילה על אתון ועל עיר, בעצם מסמנת את כניסתו לירושלים בתור מלך. והטענה הזאת לסמכות מלכותית היא טענה שגם זוכה להכרת ההמון eh, מסביב. וכל הקוריאוגרפיה המשוכללת הזאת בעצם תלויה בפסוק מפרק ט', eh, כן? ושימו לב שהפסוק הזה מצוטט. אני כמובן משתמש בתרגום eh, עברי של הברית החדשה. Eh, הברית החדשה נתונה לנו ביוונית, eh, ואני משתמש בדרך כלל בתרגום של פרנס eh, דליץ', eh, אבל eh, אפילו דרך התרגום אפשר לראות את ההבדלים בין נוסח הציטוט... לנוסח המסורה, ושימו לב בעצם מה קורה כאן. הפסוק בזכריה ט' הוא פסוק שבנוי כולו על תקבולות ועל שימוש בצמדים, כן? גילי מאוד בת ציון, הרי בת ירושלים. ואין מדובר בשתי ערים שונות, אלא מדובר באותה עיר עצמה, שפעם מתייחסים אליה כאל ציון ופעם מתייחסים אליה כאל ירושלים. הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונושאו, כן? צדיק ונושה, פעמיים. עני ורוכב על חמור ועל עיר בין אתונות. אז שוב, כשם שירושלים נזכרת כאן גם בשם ירושלים וגם בשם ציון, כשם שהמלך מתואר גם כצדיק וגם כנושה, אז כך הוא מופיע, אה, רוכב, על, גם על חמור וגם על עיר בין אתונות. זאת אומרת, בעצם מדובר כנראה מבחינה עניינית בבהמת רכיבה אחת, אבל היא מתוארת פעמיים בפסוק. ואם אנחנו מסתכלים עכשיו על הנוסח של הציטוט בברית החדשה, אנחנו שמים לב שבאופן מאוד מעניין, רוב הכפילויות האלה נעלמות. זאת אומרת, במקום להגיד בת ציון מול ירושלים, הפסוק מצוטט באזכור בת ציון בלבד. לאיפה נעלמה ירושלים? במקום להגיד צדיק ונושע, כל הכפילות נעלמת. הדבר היחיד שנשאר זה הכפילות של חמור מצד אחד ועיר בין אתונות, נכון? אז פה דווקא נשארה כפילות, למעשה נשאר לנו כאן שילוש ולא כפילות, כי נזכרו כאן למעשה שלוש בהמות מבחינה מילולית, גם חמור, גם עיר וגם אתונות. אבל הטיפול הפרשני ‫בה הפסוק הזה לא מתמצה רק בציטוט, אלא הוא גם מתבטא בעצם באופן שבו הציטוט הזה מתפרש והופך לסיפור בתוך האפיזודה הזאת שמתוארת לנו. וכך למשל, כנגד האמירה, אמרו לבת ציון, בעצם אנחנו רואים שהמספר משתמש בשם דווקא של ירושלים, והיא כאשר קרבו לירושלים. אם כן, הרכיב הכופל שבציטוט לא נעלם. אלא הוא הועבר לתוך הסיפור, כן? אנחנו בעצם רואים שהפסוק, אם כן, מתפרק, אם תרצו, לרכיביו. חלק מן הרכיבים מועברים ומשתלבים במרקם הסיפורי, וחלק מן הרכיבים נשארים במסגרת הציטוט עצמו. גם, כמובן, הפנייה אל המלך וכל מה שמסביב לו וכל התיאורים שנעלמו, הם תיאורים שזוכים להרחבה רבה מאוד בחלק האחרון של האפיזודה. הסיפורית הזאת, ואתם רואים שהמילים צדיק ונושה, ובמיוחד המילה נושה, לא נעלמת כליל, אלא היא הופכת להיות חלק מכל מה שהזעקות של ההמון, כאשר הם רואים את ישוע, הם אומרים הושנה במרומים, ולא סתם שהם אומרים את זה, אלא הם אומרים את זה פעמיים, הושנה לבן דוד, ברוך הבא בשם אדוני, הושנה במרומים, ואני מניח שלא רק באוזניי, עכשיו כן, מתנגן, מתנגנים פרקי ההושנה. בהרבה מאוד יצירות ליטורגיות נוצריות מתקופת הברוק והעלאה. וכך בעצם צריך להבין גם את מה שקורה, אם כי בצורה אחרת, את מה שקורה מבחינת הכפילות באזכור בהימת הרכיבה. אם כן, אנחנו רואים שהכפילות הזאת שבפסוק היא סגנונית בלבד, הופכת להיות רכיבים קונקרטיים בתוך המרקם הסיפורי. ומה שהיה תקבולת בלבד לחמור, הופך להיות שתי בהמות שנזכרות בתוך הסיפור עצמו, האתון מצד אחד והעיר מצד שני, ולא פלא שישוע צריך להיכנס אל העיר כשהוא רכוב על שתיהן גם יחד, מכיוון שאנחנו נמצאים כאן בתוך עולם שבו בעצם כל רכיב ספרותי בנבואה הופך להיות מרכיב במציאות עצמה, הוא מתממש במציאות. במציאות הסיפורית שאנחנו רואים לנגד עינינו, אבל בתפיסה של בעל הבשורה לפי מטה היא גם במציאות עצמה. אז יש לנו כאן אם כן העצמה של הקו שכבר ראינו בספר ברית דמשק. ראינו ששם הנבואה המופשטת הופכת להיות משהו יותר קונקרטי מבחינת העתיד של הקת, וכאן אנחנו הולכים עוד צעד קדימה. אנחנו רואים כיצד בעצם הנבואה הזאת מנבואה שעמוסה בתחבולות ספרותיות של הדגשה, הופכת בעצם להכתיב את תפיסת המציאות עצמה בהווה, לא רק בעתיד אה, לבוא. כך קורה בימי הבית וכך קורה עד חורבן הבית. אבל העולם משתנה אה, מכל בחינה שהיא כאשר הבית השני חרב, העם היהודי סופג את המכה הקשה ביותר שספג עד אז, כן? ולא שחסרו לו מכות קודם לכן, היה לנו גם חורבן הבית הראשון, אבל חורבן הבית השני היה זעזוע קשה ביותר, אבל אין מה לדאוג, ‫עוד נכונו לו לא מכות קשות מאלה בעתיד, גם כישלונו של מרד בר כוכבא ועוד גרוע מזה בעתיד. אבל אי אפשר היה שגם התרבות והפעילות הרוחנית לא תשתנה בעקבות הזעזועים הגדולים האלה. ואולי אפשר לראות ביטוי מזוקק לשינוי שקורה בשימוש באותו פסוק עצמו, בציטוט הזה מזכריה פרק ט', בתלמוד הבבלי במסכת ברכות, דף נ"ו עמוד ב'. אני מביא כאן קטע מאוד קטן מתוך מסכת הרבה יותר ארוכה שעוסקת בעצם בחלומות. כן? ויש כל מיני היגדים, לרבות פסוקים, שמתפרשים בהקשר של חלומות ופירושם, ואני מביא רק את הציטוט הקצר הזה. והציטוט אומר כך: הרואה חמור בחלום יצפה לישועה. ‫מניין לנו העיקרון הזה, שנאמר, הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונושהו, עני ורוכב על חמו. אז זה נראה הגד קצר, אבל בתוך ההגד הזה בעצם מקופל כל ההבדל שבעולם בין התסיסה הרוחנית האסכתולוגית של ימי הבית השני לבין התפיסה המאוד מעשית, הייתי אומר, ופרגמטית, של חז"ל בתקופה שלאחר החורבן. אנחנו רואים, קודם כל מה נעלם. כן? מתוך כל רכיבי הציטוט, רכיב אחד בלבד נותר בפרפרזה הפרשנית והוא המילה חמור. המלך נעלם, הצדיק נעלם, העוני נעלם, הרכיבה נעלמה, הכל נעלם. הדבר היחיד שנשאר זה בהימת הרכיבה שכשאתם מוצאים את הראש מהחלון אתם רואים אותה בכל רחוב ובכל קרן זווית, כן? אבל הראייה של החמור איננה רק הראייה המציאותית, איננה רק הדבר הזה שעוד נשאר במציאות, אלא היא דווקא ראייה בחלום. זאת אומרת, הנבואה, כן, דווקא הנבואה, לרבות הנבואה הכתובה, שהייתה מקור כזה אז לסמכות ולציפייה אסכתולוגית, אפילו מושג הנבואה בעצם מתפוגג באוויר, וכל מה שנשאר ממנה הוא רק חלום, כן, כחלום רחוק. והציפייה הקונקרטית למלך, זאת אומרת, למשיח, למנהיג עתידי, שיהיה דמות גדולה מן האדם, כן, מין על אדם כזה שהוא גם צדיק וגם נושע, כל הדבר הזה נעלם וכל התקוות המשיחיות בעצם הופכות ומתרגמות לציפייה מאוד אבסטרקטית לישועה בכלל. לא למשיח, לא למלך, אלא לישועה כללית יותר. שאולי תקרה בעתיד, מותר לצפות לה, אבל לא צריך לתלות בה תקוות גדולות מדי. אנחנו עוברים כאן, אם כן, מתוך העולם המאוד גועש של התסיסה הרוחנית של סוף ימי הבית השני, לעולם הרבה יותר פרגמטי, עולם שאומר מותר לנו לקוות, מותר לנו לצפות, אבל בואו לא נהיה קונקרטי מדי, הציפייה הקונקרטית הזאת כבר הביאה עלינו מספיק אסונות, אנחנו נדחה את זה בעצם לאיזושהי ישועה מופשטת. שתקרה בעתיד לא מוגדר אם היא בכלל תקרה. הנבואה אינה אל החלום, עדיף שנדבוק במה שאנחנו רואים במציאות שזה החמור. ובזה אנחנו בעצם רואים את המעבר הגדול בתפיסה הכללית כלפי הנבואה בכלל ובוודאי כלפי זכריה השני בפרט במעבר מימי הבית השני לתקופה שלאחר החורבן עד לדורות האחרונים ממש, שבה שוב חל שינוי, אבל זה כבר עניין לסדרת הרצאות אחרת. בימי הבית השני מילות הנבואה הן מבשרות מציאות, הן מייצרות מציאות, אם את המציאות העתידית, אם את המציאות בהווה. לעומת זאת, לאחר חורבן הבית אנחנו נמצאים בעולם אחר, הנבואה כבר חסרת תוקף רוחני, חסרת סמכות, וכל מה שקיווינו לו מבחינה קונקרטית הופך להיות מופשט ורחוק. החיים מתנקזים להתמודדות עם המציאות כפי שהיא. ובזה תם מסענו אה, בעולמו של זכריה השני, ואפילו אה, בהצצה אל מה שקורה אה, מעבר לזה. אה, אני שמח לענות על שאלות, אם יש, אבל אה, אני חושב שגם אה, אה, מתאימים כאן דברי סיכום לסדרה כולה אה, מפי אה, יאיר יעקבי שבית אה, אביחי. אתה רוצה להגיד משהו? טוב, סיכום? כן, אם כבר אתה, הם הזמינו אותי לדבר, אז התחלתי לדבר אחרי השאלות שלך, אחרי המענה על השאלות, אבל אם אתה רוצה להתייחס עכשיו לשאלות, אפשר שקודם תענה עליהן. בסדר גמור. זאת אומרת, נסכם בסיכום ממש. בסדר גמור. כן. אז לאה שואלת, האם מוצאים אצל חז"ל דיון, האם להכניס את ספר זכריה לתנ"ך? כפי שמוצאים בשיר השירים השיר, וקהלת, התשובה היא לא. זכריה מקובל על חז"ל כבר כחלק בלתי נפרד מן הספרות הנבואית, ואין מחלוקת על הנושא הזה. זאת שאלה גדולה, האם גם על שיר השירים וקהלת באמת נחלקו, או שצריך לפרש את המחלוקת הזאת בדרך אחרת, אבל מכל מקום, על זכריה אין שום טענות. ראובן שואל, או מאיר, ‫שבנבואות זכריה השני, היו הרבה יותר גבוהות במצעד הנבואות של בית שני מאשר היום. זה בוודאי נכון לגבי היום, אבל זה רק מכיוון שאני שמתי כאן את הפוקוס ואת הזרקור על זכריה השני, ונתתי לו כבוד שהוא לא זכה לו לדעתי בשום מקום בעולם, בהיסטוריה בכלל. כן, אבל אני לא רוצה שתקבלו תפיסה לא נכונה. זכריה בכלל וזכריה השני בפרט הוא נביא מצוטט בימי בית שני, אבל הוא לא הנביא המצוטט ביותר. כמו שאמרתי, ישעיה מצוטט הרבה יותר. אבל גם לזכריה השני מגיע הכבוד הראוי לו, גם הוא היה, לא הוא אלא הם, היו נביאים שגם אם שמותיהם נעלמו מאיתנו, עדיין הם כתבו ונבואותיהם נמסרו והן ראויות לפירוש ולתשומת לב גם בימינו. דן מאיר, שמקובל להניח שהבשורות נכתבו אחרי החורבן, לקראת סוף המאה הראשונה, אבל לאור העובדה שהחורבן, האירוע הטראומטי הזה לא נזכר בין כלל, אפשר וצריך לפקפק בקביעה זו. ייתכן, אני אינני מומחה לברית החדשה, זה תחום מחקר ענף מאוד בפני עצמו, אבל מכל מקום, לפי דעתי מקובל גם על כל החוקרים היום ב, של הברית החדשה, שבלי תלות במועד המדויק של זמן חיבורן זה ברור שהן נכתבות בתוך הקשר תרבותי ורוחני והיסטורי שיסודותיו הם בוודאי כבר בתקופת הבית השני, בדור האחרון לימי הבית השני. אי אפשר לנתק את הדברים, כן? הרי אף אחד, זה לא שהעולם הרוחני השתנה מיד, דקה אחת אחרי החורבן, ועד לסוף הבית השני, ועד לסוף המאה הראשונה, ולמעשה גם לקרוב לאמצע המאה השנייה לספירה, אנחנו נמצאים עדיין בתוך אותו עולם. המשמעויות של האירוע האפוקליפטי הזה בעצם עוקלו בהדרגה רק במהלך המאה השנייה ואפילו השלישית לספירה. אני נשאל האם אפשר למסור את טוב את המייל שלי, לא קשה למצוא אותה, אתם פשוט תעשו גוגל על השם שלי ואתם תמצאו אותה וכל מיני חומרים אחרים וכל מיני סרטוני יוטיוב שצולמו בידיעתי ושלא בידיעתי, אז אתם יכולים לגלות את בקלות. וכבר קיבלתי מיילים מכמה מכם, אז אין שום קושי למצוא את הדברים. זהו, אני חושב שאלה אם כן אני טועה, בזאת עניתי על כל השאלות, ועכשיו אנחנו באמת מגיעים אל הסיכום של יאיר. בבקשה.